כשאנחנו נמצאים זה שנים תחת ראשי ממשלות שמכווינים אותנו כל הזמן להייטק ומספרים לנו שרק צריך איקס לימוד מתמטיקה ועוד איקס כדי לעשות את הסטארט-אפ שלך, וראינו את זה עם שמעון פרס וראינו את זה עם בנט כמובן וראינו את זה עם יאיר לפיד וכמובן עם נתניהו, וכולם יחד מלמדים אותנו כל הזמן שהדבר היחיד שאנחנו צריכים לעשות זה לעשות את הסטארט-אפ הבא שלנו, לעשות את האקזיט הבא שיביא לנו מלן כסף. לא שמעתי אף אחד מהם שמדבר איתי על תרבות כבר הרבה מאוד שנים. גם כשהם מצטלמים עם ספר, זה עם ספר הכוזרי. עכשיו אני לא יודע מה יש להם לעשות עם ספר הכוזרי, זה היה שם פשוט. או הזיכרונות של צ'רצ'יל. כן. כן. וכל פעם ששואלים אותם, כל שנה מחדש שואלים אותם מה הספר האחרון שאתה קורא, זה אותו ספר כל הזמן. כן, וקצב 10 שנים אומר שהוא קורא את מלחמות היהודים. בדיוק. בדיוק. הוא הרבה פשוט, הרבה מלחמות. המון. וכשאתה נמצא תחת משטר כזה לאורך כל כך הרבה שנים, והם מתחלפים, זה לא משנה מי הם, מה הם, זה מה מוביל אותם, זה מה מעניין אותם. אז אתה לא מתפלא כשאתה רואה את הסקר האחרון שמלמד שילדים היום קוראים פחות טוב ממה שקראנו לפני 20 שנים. אתה לא מופתע. אתה מבין שזה הדבר שיש, כי לשם הובילו אותנו. זה לא בא מהשמיים, זה לא שכל העולם הפסיק לקרוא, אנחנו מקבלים את הנתונים מהעולם, אנחנו רואים שיש בדרום אמריקה עלייה מאוד גדולה בקריאת ספרים, אנחנו רואים בצרפת ובגרמניה, כמובן אתם מכירים את זה טוב ממני, בוודאי עלייה מאוד גדולה של אנשים, של מכירת ספרים ושל קריאת ספרים. פה זה פשוט נעצר, nobody cares. ואז אתה בונה יום יום, במקרה שלי אתה בונה יום יום תוכנית, ואתה מתעסק באושר הכל כך רב שיש לתרבות הישראלית להציע בכל התחומים, מכל המגזרים, ואתה מבין שיש בכל זאת 50,000 איש שבכל בוקר פותחים את הכפתור ומאזינים לך, שיושבים וזה מה שהם עושים, ואתה אומר ה50,000 האלה יכולים להיות 500,000. כל מה שצריך זה לשכפל את התוכנית הזאת או אחרות כמוה למקומות שונים, ולהבין שהדברים האלה יתאפשרו, כי אף אחד מהילדות והילדים שלנו לא ילמדו לקרוא אם לא נניח להם ספר ביד.